לחשוב שמלבדם אני עצוב גם בגללך. ליד הבית שהיה ביתי סללו רחוב, אני יודע משהו פה משתנה. הנה הענן דומה לעוד עננים שכבר חלפו, ובכל זאת עוד אני רואה צורות. פעם הייתי מקרב את כל הגוף לי נשיקות, הייתי בא אצלך לומד הכל. פעם היו בי עוד אנשים, נותרו לי רק שמות, גם ים מוחק שמות כתובים בחול. אבל עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. כן, עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. חילופי האנשים הביאו אותי לחשוב שמלבדך לא נשאר לי אף אחד לאהוב. ליד הבית שהיה ביתי סללו רחוב, אני יודע משהו על רע וטוב. הנה הים דומה לעוד ים ועוד ים ועוד נמשך, תמיד יש ים, תמיד ישנה סירה. פעם הייתי מקרב את כל הגוף לי נשיקות, הייתי בא אצלך לומד הכל. פעם היו בי עוד אנשים, נותרו לי רק שמות, גם ים מוחק שמות כתובים בחול. אבל עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. כן, עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. מה שאמרת ומה שלא הביא אותי לחשוב שהמילים שלנו נפגשות. ליד הבית שהיה ביתי סללו רחוב, נתנו לו שם, תמיד נותנים שמות. הנה גם את, פעם את דומה לים ופעם לא, פעם את שם ופעם את פה. פעם הייתי מקרב את כל הגוף לי נשיקות, הייתי בא אצלך לומד הכל. פעם היו בי עוד אנשים, נותרו לי רק שמות, גם ים מוחק שמות כתובים בחול. אבל עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. כן, עכשיו אני יודע שבכל זאת את איתי, וביחד שנינו יחד נולדים. מי זו טל בשבילי? טל היא הלב הכי גדול שיש. טל היא אמא שנייה, היא תמיד תרים את המצב רוח, תמיד תדע מה לומר, תמיד מחפשת את הטוב בכל דבר ומוצאת אותו, שתמיד תתמוך, שתכיל. טל היא פשוט בית, ואני כל כך אוהבת אותך. על זה שהאמנת בי,
אני מאוד מאוד מעריך את זה, ולא אשכח את זה לעולם. אני מאחל לך שתישארי בדיוק האדם שאת, אכפתית, דואגת, נדיבה ומעוררת השראה. אני זוכר מה גרמתי להרגיש, אני זוכר כמה השפעת עליי, כמובן שלטובה, ואיך היה לי כיף להגיע לבית ספר וללמוד ולהיות איתך שם, בין אם בשיעורים ובהפסקות, ואני פשוט לא שוכח את הדברים האלה. טל, כמוך אין, והלוואי ויהיו עוד כמוך, וכאילו אפשר היה לשכפל אותך בסדרות לכל בית ספר ובית ספר שיהיו רק כמוך. כי החוויה של התלמידים עם מורה כמוך היא פשוט חוויה שקודם כל כיף להיות נוכח, וכל הילד מקבל את הכבוד שלו, ואת האהבה, ואת המשמעות, שאיזה טוב שאני פה, איזה כיף שאני פה, ומה שנקרא, מראה לכל ילד את האורות שלו ואת האורות שבו, ומחברת אל הטוב והעיניים הטובות והאהבה והערכים. חיים. נטל, מזל טוב, בידייך, אני לא יודע לאן זה מגיע. ממני יגאל. טל, מזל טוב, עד 120. ואת בן אדם מופלא. כולם לדעתי צריכים ללמוד ממך איך להתייחס לאנשים שיש להם רגשות שונים משלכם. ואני למדתי ממך המון. אז שנמשיך ככה. קרן? מזל טוב. שיהיה לך המון בריאות, המון אושר, בהצלחה, ואת עזרת לי המון. מזל טוב, עד 120, פלוס מע"מ זה יוצא 140 בערך, ושבהמשך הצלחה בדרכך. למורה טל, הרבה מזל טוב. מי היה מאמין שכל כך עבר הרבה שנים? אתה היית מורה שלי בכיתה ד' וג' לדעתי גם כן. היית מחנכת נהדרת. היה לי ממש כיף אותך, את זכורה לי רק לטובה. ושיהיה רק חיים טובים. שאלה יקרה, כאן אמיר ויונתן, מבית נחליאלי, נהיה שם בשנת 2004. מזל טוב, ואני אגיד לך אוהבים אותך מאוד, שיהיה הרבה מזל טוב. שלנו, איך באת ושאלת אפשר לעשות, מה איזה דברים אפשר לעזור, להשפיע, ככה משום מקום, בחינם לגמרי. באת, פתחת את גיל הרך, כמה שנים לימדתי ילדים הכנה לכיתה א', אחרי זה עשיתי ימי זיכרון במושב כמה שנים, הכל בטוב לב, מקצועיות וחריצות, כאילו את מרוויחה משכורת עתק, אני לא אשכח את זה, את הדבר הזה, ואני אלמד ממך לכל החיים, ואת מבחינתי דמות להערצה. אני מאחל לך שתמשיכי להשפיע טוב בעולם, לקרב ולעבוד. טל, חברה אהובה, לפני מספר שנים הגעת להתגורר ביישוב שלנו, ומאותו רגע נוצרה בינינו חברות אמיתית ומיוחדת.